היי חברים, מה קורה? זה אני פורו וברוכים הבאים לפרק חדש מחדש של פורו בתורה. היום אני אביא לכם סרטון של קומנטרי כמו שהרבה מכם רציתם. חבר'ה, אתם חדשים בערוץ, זה בעצם סרטון שאני מסביר על מה עשיתי באותו משחק בצורה הרבה יותר מורחבת מאשר בלייב קומנטרי. זה פשוט הרבה יותר קל כי יש לי הרבה יותר זמן. אם אתם חדשים לערוץ, אז ממש כבר יש לנו מהסרטון הזה. תעשו לייק אם נהנתם ודיסלייק אם לא נהנתם, אבל אל תהיו נוקשים מדי כמו שאני תמיד אומר, ותעשו סאב לערוץ אם עדיין לא עשיתם. תרשו לי לחפור קצת לפני שהסרטון מתחיל. אשמח אם תשימו את הקוד שלי Fire Wolf Plus בחנות, זה ממש תומך בי. אם אתם רוצים לתמוך בי בכלל, זה ממש ממש תומך בי. ותעקבו אחרי באינסטגרם firewolf.yt אם עדיין לא עקבתם, יש שם עדכונים חמים על הערוץ, על החיים האישיים שלי וכל מה שאתם רוצים בעצם. אז בואו נתחיל לסרטון אחרי שקצת חפרתי לכם. שימו לב, ירדתי בטילטד, אני תמיד יורד בטילטד. ראיתי בו מישהו מנסה לברוח ממני עם הבלון, אני הצלחתי להרוג אותו עם 5 מכות של הפיקקס. זה היה ממש קרוב כי הוא עוד שנייה ברח לי, אז זה היה ממש ממש טוב. אחרי שרקדתי לו קצת ועשיתי לוטינג, שמעתי עוד מישהו ממש בתוך הבניין שלי עומד להגיע אליי ועומד לנסות להרוג אותי. ראיתי שהוא קומה מתחתיי, שימו לב, הוא בדיוק עולה, הצלחתי לפגוע בו, זה 88 אני חושב, הוא היה ממש ממש חלש. ירדתי והצלחתי להרוג אותו לגמרי. הריגה די כלילה, אין פה כל כך מה להסביר, אין פה כל כך מה להרחיב. שמעתי שמישהו בונה לכיווני, שימו לב, החלפתי את הבלוני ואז אני פתאום רואה שהוא בא מהמרפסת. חיכיתי לו ככה, שימו לב, פספסתי פאמפ ענק, אני לא יודע איך זה היה פספוס, היה ממש ממש יריעה קלה מאוד, אבל החלפתי ל-SMG ומסתבר שהוא היה וואן שוט, אז היה ממש קל להרוג אותו, רק חבל שפספסתי עם הפאמפ, אני עדיין צריך להתאמן על זה, עדיין לא חזרתי לעצמי אפשר לומר. אוקיי, אז נחלתי בשלושה אנשים והרגתי את כולם, אני חייב לומר לכם שהם לא היו שחקנים הכי טובים במדינה, בגלל זה יש לי 3 קילים כלילים מאוד, ואני כבר רואה פה עוד מישהו ממש למטה. גם הוא לא היה שחקן הכי טוב במדינה, כי הצלחתי להרוג אותו מאוד בקלות, בלי שהוא אפילו החזיר מלחמה, או ניסה לפעול להחזיר מלחמה, אז היה ממש כיף, 4 קילים, בלי שום בעיה, אפשר לומר. המשכתי פה לחפש אנשים, כי כמו שמכירים אותי, אני לא השתניתי, ואני לא אשתנה אף פעם. אני אוהב להרוג מלא אנשים, ואני אוהב מלא קילים בה. לפחות שהמספר הזה יעלה, כן? לא יודע אם אני ארוג אותם או לא, אבל לפחות שיהיה לי הרבה קילים. ושימו לב, אני פשוט רודף אחרי מישהו שאני שומע פה במניין. הבנתי שהוא בקומה הזאת, אחרי ששמעתי את הקול המיוחד שיש למישהו שבאותו קומה שלכם, רציתי לקחת לו תלות, ופתאום מישהו זורק עליי נייד. שימו לב, אני חייב להתחמק ממנו, אני חייב לבנות כמו מטורף, רק כדי להתחמק מהנייד שלו. נייד אחד מוריד די הרבה, אני לא בטוח כמה, נראה לי די שכחתי, אבל אם זה מוריד 150, זה אומר שזה הרוג אותי במכה אחת. שמעתי מישהו בונה כיוון הבינה שאני נמצא בו כרגע, ויש עוד מישהו מלמטה שמרסס אותו. שימו לב, אני מול שתי אנשים, נפלתי בטעות פה לתוך המנהל, אבל זה לא כזה נורא, כי הבחור שירה לנו מלמטה משתמש בגרפלר לעלות אליו למעלה. אז לא רציתי להתקע ביניהם, מזל שנפלתי אפשר לומר, אבל הוא גם החליק ונפל למותו. אני רוצה להרוג את הבחור השני, שימו לב, הוא נפל פה למטה, זה היה פאמפ די קליל, והצלחתי להרוג אותו. יש לי כבר 6 קילים, שמעתי אנשים מכיוון סאוף, ממש רציתי להרוג אותם, אבל לא היה לי כל כך דרך להגיע אליהם, כן נזכרתי שיש לי 2 לארג'פדים, אז שמתי את הלארג'פד וממש רדפתי אחריהם, העיקר כדי להשיג קילים. לפי מה שאני הבנתי, מישהו הרג מישהו, אבל שימו לב, הבנתי שהם נלחמו בשביל הלמה הזאת שנמצאת פה, ובגלל זה, אחד מהאמת. ראיתי שהוא הולך לעשות לו לוטינג, לא הצלחתי לעשות לו סטייפ, הוא בדיוק נכנס לבניין, אני רודף אחריו, אני חייב להרוג אותו, חבר'ה. כמובן שלא לקחת הלמה עכשיו, אני קודם ארוג את הבחור, זה היה ריקה די כלילה, מסתבר שלא היה לו שילד, ומסתבר שהוא היה 75 HP או פחות. הייתי בטוח שיש פה עוד מישהו למטה, כי למה הרי שירד למטה אם יש לו למה מול הפנים שלו? לא הבנתי. חיפשתי פה את האיש הזה שחשבתי שיש פה, מסתבר שלא היה פה אף אחד. אז לקחתי את הלמה, לקחתי לבחור תלות, והמשכתי לדרכי עם 7 קילים. אוקיי, אז 7 קילים לא מספיקים בשבילי, אני רוצה עוד. עליתי ללאנשפד ששמתי שם כדי לתפוס גובה ולחפש אנשים, אבל בזמן שאני עולה, מישהו ירה להם מאחורה והצליח לפגוע בי, זה היה די מבאס. חיפשתי אותו וממש לא ראיתי אף אחד בסביבה. תגידו לי, אתם ראיתם? הגעתי ללאנשפד בלי שהוא המשיך לראות עליי, אז באמת שלא ידעתי איפה הוא. אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל בעונה 7, כמעט כולם משתמשים במטוסים, ואני לא יודע אם זה דבר טוב. אני אוהב קילים, כמו שאמרתי, הרבה פעמים. אבל זה כן קצת קל להרוג אנשים וזה כן קצת קשה, תנו לי להסביר את עצמי. כמו שראיתם, ראיתי גם מישהו עכשיו משתמש באוטו. אפשר ממש לרסס את המטוסים האלה בקלות, אבל אם הוא בא אליכם בלי ששמים לב, אתם די גמורים, כי הוא הורס לכם את כל הבניות ומרסס אתכם עם המכונת ירי שיש על המטוס. כמו שרואים, הבחור שהיה על המכונית החליף הרגע למטוס, ואני מתחיל לרסס אותו כמו מטורף. הצלחתי לגוע בו פעמיים בגוף והרבה פעמים במטוס. כנראה שעוד יריעה אחת הוא מת, וכן, הצלחתי לגוע בו פעמיים, ולא יריעה אחת, מסתבר שהוא היה 100 HP, אבל בלי שילד פשוט. הצלחתי להרוג אותו, לא הלכתי ללוט שלו כי לא היה לי זמן, וכן ראיתי שני אנשים נלחמים פה כמו שאתם רואים. הסנייפ הזה היה כל כך קרוב לראש שלו, אבל לצערי פספסתי. שני נלחמים שם, אני ממש רוצה את שני הקילים האלה, ופתאום שמתי לב שאחד מהם הרג את השני. נשאר לי רק קיל אחד שאני אסתפק בזה, אפילו שתשע קילים עדיין לא מספיק לניצחון, שאני אעלה לערוץ לפחות. התקרבתי לכיוון האיש, ראיתי שהוא השתמש בריפטו גו, לצערי אני לא אספיק להגיע לריפטו גו, והוא פשוט נעלם לי. כן היה שם אייקל לג'נדרי מעלות, אני לא מבין למה הוא לא לקח אותו, יכול להיות שגם לא יש אחד, אבל לקחתי את אייקל לג'נדרי והמשכתי לחפש אנשים. שמעתי מישהו יורה עם סייפר, ממש רציתי להרוג אותו, אבל פתאום רואה עוד מישהו בתוך מטוס. כמו שרקתי את הבחור האחרון, רציתי גם להרוג אותו בדיוק באותה צורה, אבל שמתי לב שהוא עזב את המטוס והשתלטתי על הבייס הקודם שלי.
הוא ניסה לראות עליהם סנייפר, אבל אני התחמקתי איכשהו, ניסיתי להרוג אותו, כי כמו שאתם קרימו אותי, הסנייפר זה הרובה אהוב עליי, אני לא יודע אם זה הבולט או ההבי, אבל זה בוודאות הרובה אהוב עליי. מצאתי פה דבר ומצאתי במיניז, השתמשתי בביג שלי ולקחתי את המיניז. הבנתי שהבחוץ שלי השתמש בלנשש כמו שאתם רואים, והוא מנסה לרדת עליי ולהרוג אותי. אני כן אגיד לכם את זה, אני די לחוץ במצבים כאלה, ואני כן מפקשש ברגע שאני לחוץ. כמו שאתם רואים, הצלחתי להפיל אותו כי המדרגות שלו מאוד חלשות, אבל כן היה לו גרפלר. הצלחתי לעלות מעליו, עברתי דרך הבניות של עצמי, ושימו לב הקטע הזה, הוא עלה מעליי, אני הייתי עכשיו בלואו גראונד, והוא התחיל לראות עליי, לא הבנתי מה אני עושה, אבל פיציתי על זה מאוד מהר, כי עשיתי אדיט מאוד מהיר, והצלחתי לפגוע לו בראש, והוא מת לגמרי. איזה כיף, הריגה די יפה, אשת המיניס של הבחור שהחליק, והמשכתי לחפש אנשים. ראיתי מישהו על הגבעה, משתמש ברכב, לא חשבתי שהוא יבוא אליי, אבל הוא פתאום נפל למטה, התנגש בקיר, ואמרתי, אוקיי, זה הריגה שלי, שימו לב. אני מתחיל לבנות אליו, והוא פתאום השתלט על המטוס שהיה פה, פגעתי לו פעם אחת בגוף, פגעתי לו פעם אחת בראש, וזה היה איזה קיל, לא עלו לוט משהו משהו, אבל לפחות הריגה לתוך האוסף שלי, והמשכתי לחפש אנשים אחרים. כמו שאתם רואים, אני רואה מטוס יורה לעברי, ניסיתי לצלוף עליו, אבל ממש לא הצלחתי. התחלתי לרסס אותו עם ה-AK, והצלחתי לפגוע די הרבה, הבנתי שאני לא צריך לכוון עם ה-100% accuracy, עדיף לי פשוט לרסס אותו. באיזשהו שלב אני מצליח להרוס את המטוס, זה מוריד לו 50, והוא פשוט בורח לכיוון טילטד. האמת שלא ידעתי בדיוק לאן הוא הולך, בגלל זה השתמשתי במטוס, תפסתי קצת גובה, יצאתי מהמטוס, פתרתי את הגליידר, ועכשיו אני פשוט מחפש אותו. הלכתי לכיוון הנהר, לא ראיתי אותו, הבנתי שהוא בתוך טילטד, אז חזרתי לתוך טילטד. אוקיי, אז חזרתי לתוך טילטד, והמטרה שלי כרגע זה להרוג את הבחור שמתחבא לי. פגעתי בו 50 ברגע שהמטוס שלי התפוצץ, אבל אני לא יודע איפה הוא כרגע. אני פתאום שומע צעדים, ואני יודע שיכול להיות שהוא עושה היל מהפגיעה שפגעתי בו. ראיתי שהוא לא השחקן הכי טוב במדינה, אבל בכל זאת החלטתי לא לאבד את יתרון גובה שלי. הצלחתי להרוג אותו, לקחתי לו את הלוט, והמשכתי הלאה לחפש עוד אנשים. אוקיי, אז הגעתי לשלב מאוד נואש לקילים, ואני פשוט יריתי באוויר כדי שאנשים יבואו אליי, ופתאום נראה מישהו בגבעה מנסה לצלוף עליי עם סנייפר. אני לא יודע איך הסנייפר הזה לא פגע, יכול להיות שהוא יחס לרכב בדיוק שפגעתי בו, אבל אני רדפתי אחריו, כי אני יודע שהוא מנסה להתחמק ממני, ואני לא אתן לו פשוט. שמתי לאשפט, ועכשיו אני במטרה להרוג את הבחור הזה שברח לי. שימו לב, הוא פתאום יחס לעוד מטוס, באמת, כמה בחורים הרגתי שהיו על מטוס היום, זה באמת די מטורף. התחלתי לרסס אותו, קיוויתי לאיזה לקי שוט עליו. שימו לב, הצלחתי לפגוע בו מסבר שהוא היה וואן שוט, זה היה ממש איזה קיל בשבילי. מצא לי פה מטוס בטילטד והחלטתי להשתמש בו בשביל לחפש אנשים. שימו לב לקטע מעניין, את זה אני לא יכול להסביר לכם למשל בעצם המשחק. אני רואה פה איירדרופ שכן עשו לה טאג, זה אומר שירו בפעם אחת ואפשר לראות את החיים שלה, ופתאום, החיים שלה נעלמים. הבנתי שיש שם מישהו ויש שם גם בניות, אז די בטוח שיש שם מישהו וזה לא סתם בניות ריקות. עפתי לכיוון הזה, התחלתי לרסס את הבניין הזה ועזבתי שנייה לפני שחסתי בתוך המניין. התחלתי לבנות למעלה, קצת הסתבכתי בו עם הבניות, אבל הצלחתי בסוף להתאפס על עצמי. ברגע שאני בא לראות עליו ולהרוג אותו, הוא פתאום בונה את הפורט הפורטרס הזה, ואין לי דרך להגיע אליו. גם כשאני בא לעלות עליו מלמטה, הוא פתאום חוסם, אז החלטתי פשוט לבוא מהצד. שימו לב, אני עולה למעלה, אני לא יודע אם הוא בא אליי או לא, אבל החלטתי לחסום מעליי, למקרה ש... הוא נכנס לי לתוך הבייס, ובדיוק כשאני בא להרוס אותו, הוא בונה מדרגות וזה חוסם לי את כל הסדריה. אני לא הבנתי מה אני עושה, אבל שימו לב, הצלחתי להרוג אותו, הוא פגע בי די הרבה. לצערי, הקטע הזה עם המדרגות זה ממש אנלאקי מצידי, אבל הצלחתי להרוג אותו וזה כל מה שחשוב. לא הספקתי לעשות לוט לכל הדברים של הבחור, ופתאום מישהו יורה לה עם קוואד לאנצ'ר. זה די מעצבן, אני חייב לומר לכם, אני שונא אקספלוסיב. בגלל זה גם בסרטונים האחרונים שלי אני פשוט אומר, לא לקחת רוקט לאנצ'ר, זה פשוט מסריח. אין לכם מה לעשות בנוגע לזה אם מישהו יורה עליכם, אלא רק לבנות, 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 ובגלל זה אני לא לוקח את זה. אחרי שהוא הפסיק לראות, החלטתי לנסות להרוג אותו, שלפתי את הבולט והצלחתי לפגוע בו פעם אחת, שימו לב. הוא ממש חלש, הורדתי לו את כל השילד, החלפתי ל-AK, פגעתי בו פעם אחת, ואז הוא התחיל לבנות, ולא היה לי פשוט מה לעשות בנוגע לזה. אז הבחור שפגעתי בו הרבה, הספיק לבנות לו איזה פורטפורט משלו, אין לי מושג מה זה הקטע הזה, ואין לי מושג מה זה הביצים האלה שאני אעלם, עכשיו תגידו לי אם אתם יודעים. הוא לא מכוון עליי, והוא יורה על משהו מאחורה, אין לי מושג מה זה. הסתובבתי אחורה ואני פתאום רואה פה מישהו. איזה כיף לי, אני פתאום רואה פה אשכרה זה מישהו שבורח מהזון. הצלחתי לעשות עליו הדשוט עם ה-AK, אבל האיש שמאחוריי, שיורה עם ההנדי גרייפל, עכשיו מנסה גם לראות עליי. למזל הוא לא צריך לפגוע בי בכלל. הבחור הזה בורח לתוך הפורט הפורטרס ומצליח לברוח ממנה. אני החלטתי לבנות מהצד ולהרוג אותו מפה. שימו לב, אני רואה אותו, אין פה כל כך מה להסביר, פשוט ריסוס עם ה-SMG והוא מת לגמרי. עכשיו הסאונד באמת לא עליי, השתמשתי בבאונסרים שיש על הפורטה פורטרס והצלחתי לרדת מתוך הבניין הענק הזה שהייתי עליו. יש פה שני בניינים ענקיים, כמו שאתם רואים, אני פשוט מנסה לשרוד ולחכות לזון הבא, יכול להיות שהוא יהיה לטובתי. אבל הוא פתאום מתחיל לרסס אותי עם הקוואן לאנצ'ר, וזה די מעצבן, אני חייב לומר לכם. זה פשוט לשרוף בניות ופשוט לרסס את הבניות, העיקר כדי לא להיפגע. אני רוצה ממש להתקרב אליו, לנסות אולי לתקוף אותו ולהשתלט לו על הבייס, כי אם הזון הבא למעלה, אני די אבוד, אז אני חייב לחשוב על העתיד כבר.
שימו לב, לא הספקתי לבעוט מהר מספיק והוא הצליח לפגוע בידי הרבה. תראו איזה מעצבן זה, כאילו אקספלוסיב, אתה פשוט לא יכול לעשות שום דבר אלא רק לבנות, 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 לבנות. זה מה שאני שונא באקספלוסיב, כאילו אין לאויב מה לעשות, ובעצם זה פשוט לא כיף ככה. באיזשהו שלב הזון הבא הגיע, ושימו לב, זה ממש לטובתי ולא לטובתם. זה אומר שהם צריכים לבוא אליי, זה באמת משהו ענק. אני לא יודע מה הייתי עושה אם זה היה אחרת, כי כנראה הייתי מת, אבל למזלי זה לא היה ככה. ככה אני יכול להתחבא להם פה, או פשוט לחכות להם פה ולרסס אותם די בקלות. עוד שלושה אנשים נותרו, שימו לב. כמו שאמרתי, הם צריכים לבוא אליי, והם צריכים לבוא אליי באיזושהי דרך. חיפשתי איזה לאנשפד שמישהו שם, או אנשים באוויר לפחות, אבל פשוט לא ראיתי אף אחד. הסתובבתי שמאלה, ראיתי מדרגות, ובדיוק מישהו החליק ומת לגמרי. כמובן שאני לא אקח לו תלות, כי אני יודע שיש עוד שני אנשים שיכולים לחכות לי שאני אצא מהבניין שלי ופשוט להרוג אותי. חיפשתי את הבחור עם הקוואלנצ'ר, ואני פתאום רואה אותו פה בפינה. זה אומר להיות נקרמה מאוד מתוקה. אני פתאום שולף את ההיבי שוטגן שלי והצלחתי להרוג אותו עם הדשוט מאוד מאוד קליל. הוא הביא לי פה לאנשפד, שוטגן יותר טוב וסנייפר ששכחתי לקחת. שימו לב מה אני עושה, אני לא הולך למעלה של ההר, אני יודע שהזון יכול להיות ממש לרעתי ולרעת כל שער המשחק ולהיות בכלל בכיוון אחר לגמרי, אז אין לי סיבה לעלות אם זה ככה יקרה. הזון הבא הגיע ושימו לב איפה הוא, בדיוק כמו שחשבתי, ובדיוק התכנות שלי היה מתאים, כי לא הייתי צריך לעלות למעלה, לא הייתי צריך לבזבז מיות ולא הייתי צריך לקחת את הסיכון שאולי אני אמות. כן, חשבתי שהזון יתקדם לעבר ההיבי סנייפר ואז אני יכול לקחת אותו, אבל שימו לב הוא פשוט חוזר אליי, אין לי מושג מה זה הזון המוזר הזה, אבל זה מה שקרה. חיפשתי את הבחור הזה שכנראה על ההר ועומד לרדת עכשיו. התחלתי לבנות כדי לקבל הגנה, יכול להיות שהוא ירסס אותי ואני פשוט ימות. עדיף לא לקחת דמג' ביותר בשום מקרה. הוא מנסה לראות עליי עם ההיבי סנייפר, אני שולף את הבולט ופספסתי לצערי. ושימו לב מה שלו ביד, רוקט לאנצ'ר, עוד אקספלוסיב שאני מאוד מאוד שונא חבר'ה. אין מה לעשות, זה פשוט ככה כולם משחקים ובגלל זה אני שונא את זה, פשוט מחזק את הטענה שלי. הוא יורה להם רוקט לאנצ'ר ומתחיל לרסס, אני פשוט יודע שיש כמות מוגבלת של רוקטים, אז באיזשהו שלב ייגמר לו הרוקטים. זה מה שחשבתי לפחות. אני חוסם את עצמי עם הבניות, ברגע שאני לחוץ אני די מסתבך עם הבניות, זה די מעצבן. שימו לב, ירד לי החיים רק ל-11.50 שילד, זה מאוד מאוד קצת. הוא ממשיך לרסס אותי ואין לי פשוט מה לעשות אלא לבנות ולעשות לקבל עליו פרישות, אבל אחרי הפרישות הזה שאני ניסיתי לעשות לו, הבנתי שהוא יכול להרוג אותי מאוד מאוד בקלות עם השוטגן שלו או עם ה-AR שלו בכמה פגיעות מאוד קלילות. בניתי ולא לקחתי את הפיקים האלה, התחלתי פשוט לבנות לגובה, אני כל הזמן חוסם את עצמי כי אני כל הזמן נלחץ מהקרבות, הקרבות הטיפשיים האלה. שמתי את הלאנשפד ופשוט עפתי לכיוון הזון הבא. התחבאתי מאחורי השיח כדי שלא יפגע בי באוויר, אבל עדיין נשאר לו רוקטים ואני צריך להמשיך לבנות כמה שיותר בשביל שלא יפגע בי. את הרוקט הזה הוא פספס, שזה ממש טוב, כי הצלחתי לפגוע בו מלא עם השוטגן וזה נתן לי יתרון ענק עליו. אני לא יודע כמה חיים יש לו, אבל אני יודע שלי יש קצת חיים ואני צריך מאוד לדאוג לגבי זה. שימו לב, זה עומד להיות סוף המשחק, אני עם 15 קילים, נשאר עוד בחור אחרון, כמו שאתם רואים פה. אני מנסה לקפוץ עליו עם שוטגן, אני יודע שיכול להרוג אותו במכה אחת, אבל המכה הזאת לא הייתה טובה. אני נופל, אני מתחיל לבנות, הוא בתוך השיח ובום! חבר'ה, הצלחתי, הוא עוד שנייה היה הורג אותי, באמת שעוד יריעה אחת. אם הוא היה מגיב קצת יותר מהר ממה שהוא יגיב, הוא היה הורג אותי, אבל חבר'ה, זה היה המשחק, הצלחתי לנצח 16 קילים, משחק די מטורף. ממש מקווה שנהנתם, אם כן תעשו לייק, אם לא תעשו דיסלייק, ותגידו לי למה לא אהבתם, תעשו סאבים, עדיין לא עשיתם, זה ממש ממש יעזור לי, ואם אתם רוצים לתמוך בי, שימו את הקוד שלי בחנות, Fire of Place, זה ממש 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 יעזור לי, חבר'ה. יש לי גם אינסטגרם, fireof.yt, תעקבו אם עדיין לא עקבתם, נראה אתכם בסרטון הבא, ממש מקווה שנהנתם, ויאללה ביי.